כל מיני צרכים מיוחדים, מפעילים, שליחים של, כאילו שליחים ואנשי לוגיסטיקה והפצה שהרבה פעמים צריכים רק ללחוץ, נהגי מוניות שצריכים להגיד, הגעתי, לא הגעתי, כל מיני כאלה שצריכים קסטומיזציה של מקלדות. הייתי, וכך אני הייתי חושב על רעיון שלך, אנחנו עושים פה סוג של סימולציה של פגישה, והיינו מדברים על זה, מי הכי ירצה את זה, ומי יהיה מוכן לפתוח את הכיס ולשלם על זה. אבל זה, זו דרך טובה להציג את, להציג את מה השוק, מה הכאב, מה הצורך, ואיך אנחנו עונים עליו. אז עשינו פה סימולציה קטנה שגם חידדה קצת, כי להגיד מקלדת בגדול זה בסדר, אבל כבר יש מקלדות. אני צריך להבין למה זאת, ולמה זאת תנצח, ואצל מי היא תנצח. ועכשיו, רק יש פה איזה נוסחה מתמטית קטנה, clear problem או בעיה ברורה, אני הייתי מוסיף בעיה ברורה וכואבת מאוד, זאת אומרת, משהו שכואב לאנשים ומוכנים לשלם כדי לפתור אותו, ושוק גדול. כי עכשיו, בהמשך השיחה שלנו, כשאנחנו נדבר על מקלדות לסלולריים, אנחנו לא נדבר על כל עולם המקלדות לסלולר, כי אנחנו נניח שיש הרבה אנשים שלא ישלמו על זה. אנחנו נדבר על עולם האנשים עם הצרכים הייחודיים, לפחות בשלב ראשון. ואז אם תצליח לשכנע אותי שאתה תוכל לפרוץ למס מרקט, אז נדבר על זה בשלב שני. אבל זה כבר תוחם לנו את השוק ומגדיר לנו על מה אנחנו מדברים, ואם תצליח לשכנע אותי, צרכים ייחודיים הם מספיק כואבים ומספיק גדולים, אז וואלה, יש פה צורך אמיתי. בסדר? זה הועיל, עזר, מיקד, או שלא היה שווה כלום. בסדר גם אם זה לא שווה כלום. מסיבות אחרות, בסדר גמור. אבל אם אתה הולך על השוק הגדול, יש לך נטל הוכחה יותר משמעותי. יכול שאתה יכול לעמוד בנטל ההוכחה הזה. אבל אז אנשים כמו שבשבילם סבבה לגמרי המקלדת של האייפון, למה שהם יקנו אותך? וזו השאלה שאני אשאל אותך. או יקבלו בחינם, ואז אני אשאל אותך למה שהם בכלל יורידו את זה, כי זה גם תרחה, ואז איך אתה תרוויח כסף. יכול להיות שיש לך דרך להוכיח את זה, מעולה, אבל יש לך נטל הוכחה יותר גבוה, ונשמח שתעמוד בנטל הזה. מה הפתרון או איך אתם עושים את זה? כאן, תסבירו לנו איך אתם עונים לצורך, פותרים את הכאב וכו' וכו'. הכי טוב להראות, show don't tell אמריקאים אומרים, הכי טוב אם יש לכם live demo של משהו שבאמת עובד, אם לא, יש לכם איזה וידאו, הדגמה, בהמשך לשאלתך מקודם, ואם לא, תראו לנו איזה מוקאפ, אבל תראו לנו, אנחנו לא רוצים רק שתספרו לנו, אנחנו רוצים שתראו לנו. יש מישהו ש... טוב, פה זה יהיה קשה, כי אין פה וידאו עם מוקאפים וכו'. יש מישהו שרוצה לספר לנו איזשהו פתרון? מגניב, מעניין, מקורי? יש לך, 100%. אז יש פתרון עם מקלדת, אני אשמח אחרי ההרצאה לראות אותו, כי זה לא משהו שכולם יוכלו לראות וליהנות ממנו, גם לא פה וגם לא בבית, אבל תודה, ואני אשמח לראות אותו. תחרות. למי פה יש בעיות במיזם שלו עם תחרות שנראית לו משמעותית, כבדה, לא כל כך יודע איך להתמודד איתה, או לחלופין, למי פה יש בעיות עם תחרות משמעותית במיזם שלו? אל תתביישו. 1, 2, 3, 4. אז יש פה 4 או 5 אנשים עם רגליים על הקרקע, ועוד כמה ישנים, אנשים שהם או ביישנים או נאיבים. כי תמיד יש תחרות. אז יכול להיות שיש אנשים ביישנים שלא מרימים את היד, אבל יכול להיות שיש... אין דבר כזה, אין תחרות. התחרות היא לא תמיד אנשים שעושים בדיוק את מה שאתה עושה. מנוע, חיפוש, מגניב לסלולרי שמבוסס על פסיכולוגיה, אולי אתה היחיד שעושה, אבל חיפושים אחרים יש. אני מביא את זה בתור דוגמה כי אני חושב שהיא דוגמה ברורה. מקלדות, אולי מקלדות מגניבות ניתנות להורדה וזה, אתה היחיד שעושה, אבל מקלדות כבר יש. והתחרות הכי גדולה שלך זה מה שמגיע עם הטלפון עצמו. אז זאת תחרות. מה שחשוב לנו פה זה שלא תהיו נאיבים. שלא כמו שאתם יושבים עכשיו כאן, כשאתם באים אלינו, תראו לנו שאתם מבינים מול מה אתם מתמודדים, ותראו לנו שאתם יודעים איך אתם הולכים לנצח. לנצח זה לא אומר לנצח את כולם כל הזמן, זה אומר לנצח בסגמנט מסוים שאתם מגדירים אותו, איך אנחנו הולכים לנצח שם. תראו לנו שאתם מבינים מה התחרות, ותחרות זה כולל גם חלופות. מי הייתה התחרות של המכונית הראשונה?
הסוס והגלה, נכון. ככה זה נשמע טריוויאלי, אבל הרבה סטארט-אפים באים ומציגים לך את המכונית הראשונה, שבאמת היא ראשונה, אף אחד לא עשה מכונית עד אז, אבל כל העולם נוסע בסוסים ועגלות, והסוס הוא התחרות שלך, אתה צריך להוכיח לי איך אתה יותר טוב ואיך אתה מנצח סוסים ועגלות, שיש כבר סוסים לכולם ועגלות לכולם ועורבות פרוסות וכו' וכו'. אני אומר את זה כמובן כמשל. אז כישלון נפוץ אחד הוא להתעלם מתחרות, כישלונות נפוצים אחרים זה להמעיט או לזלזל בערך של התחרות, במיוחד אם המתחרים הם גדולים וטובים. אם אתם סטארט-אפ שמתחרם מול IBM במשהו ש-IBM עושה, אתם צריכים להסביר איך אתם מנצחים את IBM. זה לא פשוט, זה לא בלתי אפשרי. אפשר לנצח את IBM, אבל אתם צריכים לשכנע אותנו שאתם מנצחים. לא רק להגיד, לי יש כזה פיצ'ר או שני פיצ'רים של IBM ולכן אני לוקח. זה לא עובד ככה, כי IBM הם IBM ויש להם אנשי מחירות ויש להם מותג ויש להם הרבה דברים שלסטארט-אפ אין, ואם יש איזה צ'ופצ'יק קטן בטכנולוגיה שהוא יותר טוב, זה לא מספיק. בבקשה. המודיעין העסקי הזה הוא הרבה פעמים עוזר לך להבין איפה אתה בכלל נמצא. נכון מאוד. אתה לא חי באיזה אולם בין לקוחות ובין הקרנות, אתה גם חי כן. עם אישויות שמתחרות. נכון מאוד. אומר פאבל, המודיעין העסקי הזה עוזר לך מאוד להבין איפה אתה נמצא, ואני מסכים מאוד. בשביל זה חשוב להכין את המצגת הזאת טוב. זה לא רק בשביל להיות נחמדים לרשעים מהון סיכון. זה לא רק בשביל להוציא כסף. זה בשבילכם, קודם כל, שאתם תבינו מה אתם עושים ואיפה אתם נמצאים ולאן העסק הולך, ותמכרו את זה לכולם, מבן או בת הזוג ועד למשקיעים, לעובדים, ללקוחות שלכם. אבל אתם צריכים להבין. יש מישהו שרוצה שנעשה איתו תרגיל קטן לגבי תחרות, מישהו שמתקשה, וזה בסדר ולגיטימי, הרבה אנשים מתקשים בלהגדיר את התחרות, או לא רואים איפה התחרות, או לא לגמרי מבינים איפה היתרון התחרותי שלהם. מישהו רוצה שנעשה איתו את התרגיל הזה, זה שירות לציבור. ואם אתם לא רוצים, אז אין בעיה. אז אין שירות לציבור. טוב, נמשיך. מודל עסקי. איך אתם מרוויחים כסף? תסבירו לנו מאיפה הכסף מגיע, איך אתם יכולים לעמוד בתנאים האלה ואיך אתם מרוויחים. זאת אומרת, כמה כסף נכנס וכמה זה עולה לי מהצד השני, ואיך נשאר מספיק רווח באמצע. זה לכאורה פשוט, זה הרבה פעמים לא פשוט. כי יש הרבה דברים שהם טכנולוגיות מגניבות, אבל לא ברור איך מרוויחים מהם כסף, איך מוכרים וכו'. למשל, מקלדת לטלפון. אני גובה על זה כסף, אני מוריד את זה בחינם, אני מוריד את זה בחינם, אני מרוויח מפרסומות, אני לא יודע מה, אני לוקח דמי מנוי. יש הרבה מאוד מודלים עסקיים שיכולים להיות פה, והשאלה איזה מודל עסקי מתאים היא שאלה טובה ואמיתית ונכונה ורלוונטית. היא לא תמיד שאלה שיש עליה תשובה לבית ספר אחת. יכולות להיות כל מיני תשובות לשאלה הזאת עם יתרונות וחסרונות. צריך לעבור ביניהן, וצריך לתת לנו תשובה מנומקת וברורה למה בחרתם את המודל העסקי הזה ואיך אתם הולכים להרוויח כסף. ובאופן ספציפי, אנחנו... ואם מישהו אומר... כן. אני חוזר על זה פשוט במיקרופון, כי מי שרואה באינטרנט לא שומע את האנשים בחדר. אם מישהו אומר, אין לי מושג מה יותר טוב, יש הרבה כן. מודלים, לא יודע מי יתפוס. יש הרבה מודלים, אני לא יודע מי יתפוס. זו שאלה טובה. התשובה עליה היא שאנחנו כמובן מעדיפים מישהו שבא עם רעיון טוב ומנומק ללמה הוא הולך לבחור במודל עסקי. עכשיו, הדגש הוא על מנומק. היגיון, שיהיה היגיון מאחורי הבחירה, ולא סתם יש 5 או 6 מודלים עסקיים אפשריים, זה גם אנחנו יודעים, ונראה מה יתפוס. גישה של נראה מה יתפוס היא גישה שתקבל אצלנו פחות נקודות. היא יכולה להיות לגיטימית בכל מיני מקרי קצה, שהחברה נורא נורא מוקדמת, ורק מפתחים טכנולוגיה סופר מסובכת, שיש בה ערך מאוד מאוד גדול. לא ברור איך אנחנו נמכור אותה, אבל איך נמכור אותה זה רק בעוד 5 שנים מעכשיו, כי זה עסק כל כך כבד ועמוס וקשה שאנחנו כרגע לא חושבים על המודל העסקי. ומצד שני, זה נותן ערך כל כך גדול שכרגע, שאני בטוח שאני אוכל למכור את זה, וכרגע לא חשוב לי כל כך איך. אבל זה מקרה קצה. שימו את המקרה קצה הזה בצד.